היי לכולן, מתודה שחזרת לצפות בעוד סרטון שלי, איזה כיף. אז האמת שעברתי עכשיו איזה שעתיים בטיק טוק, אני לא יודעת, אני כאילו נכנסתי לאפליקציה, התחלתי לצלם סרטונים, בזבזתי איזה שעתיים, אמרתי לעצמי, יואו, מה אני עושה? תשבי לצלם סרטון ליוטיוב, את חייבת לצלם. אז חשבתי באמת מה אני אצלם לכן, ונזכרתי שהיה סרטון שככה חזרו וביקשו סרטון על אוסף התכשיטים שלי, בעצם שאני אראה לכן את התכשיטים שיש לי. אז כמובן אם ביקשתם אני מצלמת ומעלה. לפני שאני אתחיל להראות לכן את התכשיטים, אני אישית אוהבת מאוד תכשיטים איכותיים, אני מאוד אוהבת זהב, אני אוהבת יהלומים, אין לי את זה בכמויות כמובן כי זה הרבה יותר יקר, אבל כמובן שיש לי גם כסף וציפוי זהב לדברים שהם יותר ליציאה. אז בעצם התכשיטים שעליי ביום יום הרוב זה כן זהב, שככה לאורך השנים קניתי וקיבלתי מתנות, כי הבנתי בערך אחרי הצבא, אני חושבת, כשקיבלתי את התכשיט הראשון שלי שתכף אני אראה לכן, הבנתי שיש לזה הרבה יותר ערך. אני אראה לכם את התכשיט הראשון. התכשיט הראשון שקיבלתי זו הטבעת הזו מההורים שלי ליום הולדת 21 כשהשתחררתי, ומאז היא לא יורדת ממני. והבנתי שעם הערך שיש לה הייתי רוצה שהיא תישאר אצלי לנצח ולא תיהרס, ובאמת זה זהב עם יהלומים. ואמרתי לעצמי, בונה, זה תכשיט שאני יכולה להעביר לבת שלי כשתהיה לי, להעביר הלאה, כי ערך של זהב ויהלומים אף פעם לא יורד. אז באמת מאז ככה התחילה האהבה שלי לתכשיטים. כשהייתי יותר צעירה, בת 15-16, אני עובדת בערך מגיל 15, הייתי עובדת ומרוויחה מן הסתם כסף, ומה שהייתי מרוויחה באמת הייתי קונה לעצמי מה שההורים אולי לא יכלו באותו הזמן להרשות לעצמם. בגדים, הייתי מתפנקת, קונה תכשיטים, גולדפילד, כל מיני דברים, תחליפים הרבה יותר זולים, פחות איכותיים. היה לי כמות אבל לא היה לי איכות. אז אני חושבת לעצמי, אם הייתי קונה שני תכשיטים אפילו באלפי שקלים שהוצאתי, זה היה איתי עד עכשיו. אז זו הנקודת מבט שלי, אז אני כאילו מראה לכן כזה. אני אתחיל אז מהתכשיטים של היום יום, שהם תמיד אליי, שהם לא יורדים ממני, ואני אמשיך לתכשיטים הפחות יומיומיים, שבאמת שרשרות, ציפוי זהב, דברים כאלה, שכן אני חושבת שנחמד לקנות. יש דברים שהם יותר טרנדיים, אז מן הסתם אני לא יכולה להרשות לעצמי לקנות באלפי שקלים מזהב ומיהלומים אמיתיים. אז בואו פשוט נתחיל. אז כמו שהראיתי לכם, הטבעת הראשונה שתמיד עליי זו הטבעת שההורים שלי הביאו לי, ופה יש לי שתי טבעות. זו מסבתא שלי, והטבעת למטה קיבלתי ביום הולדת האחרון מאחותי ומההורים שלי. זה צמיד של טיפני שגנבתי לאחותי לאחרונה והיא ככה הסכימה לי לשים, אז זה מכסף אמיתי. השרשרת, אני אראה לכם מקרוב, זו שרשרת מזהב אמיתי עם יהלומים שקיבלתי ליום הולדת 23, קיבלתי אותה מטל, אז גם היא לא יורדת ממני, כן. העגילי חישוקים שעליי מהיום הולדת האחרון שלי, שקיבלתי גם במתנה מאחותי, זה עגילי זהב. שתדעו לכם שעגילי זהב, חישוקים, זה הרבה יותר זול ממה שאנחנו מצפות, כי זה חלול בפנים, אז שווה להשקיע בעגיל זהב, שאני מתקלחת איתו, לא קורה לו כלום, הצבע לא משתנה, שזה מדהים בעיניי. פה בחור השני יש לי יהלום קטן שלקחתי מאימא שלי, ופה באליקס, האמת שזה זרקון עם זהב לבן שלקחתי מהגילים אחרים שתכף אני אראה לכם. אז זה ככה התכשיטים שעליי. פה יש לי צמיד אסנס של פנדורה וצמיד כסף של מגנוליה. זה סתם, אני כל פעם מחליפה, מורידה, האמת שאין לי צמיד זהב, אז ככה זה בוויש ליסט שלי. ונמשיך, נתחיל בעגילים שלי. אז עוד זוג עגילים שאני ממש ממש אוהבת זה העגילים האלה. זה גם מזהב אמיתי, וטל קנה לי את זה כשהיינו ביחד שנה. אז ככה עגילים כל תקופה אני שמה לכמה חודשים ולא מורידה ממני, אז היה לי תקופה מאוד ארוכה שהייתי איתם, עכשיו אני עם החישוקים, ואחרי זה אני אבוא עוד פעם, יחזור לאיזה שהם עגילים.
העגילים הבאים זה עגילים כדורים כאלה. פוקוס. אוקיי, אז זה עגילים שהם מזהב לבן, ובגלל הצורה שלהם הם מאוד נוצצים וזה ממש ממש יפה. וביחד איתם קיבלתי גם את העגילים התלויים שהם באותו סגנון, וזה גם זהב לבן, כדורים האלה. האמת שפחות יצא לי לשים אותם, באמת חבל, אני אתחיל. זה מתנה מההורים שלי, הם קנו לי ולאחותי כשהם היו בקנדה. לא להתייחס לציפורניים שלי, אני מבקשת. אז כן, זה הגילים האלה. זוג הגילים שמה שאמרתי לכם שהאליקס לקחתי ממנו, אז אני אראה לכם רק הגיל אחד. זה הגיל ממש ממש יפה שקניתי ברויאלטי כשהשתחררתי, ככה פינקתי את עצמי. אז זה זהב לבן עם זרקונים, עדיין אין לי כסף שם כל כך הרבה יעלומים. אז זה בעצם הגילים האלה שמלמטה מצצים פה מהאוזן, והם מה זה יפים לאירועים מיוחדים. אני אוספת את השיער, הם מיוחדים מאוד ואני ממש ממש אוהבת את הגילים האלה. ונראה לי שזהו בגילי זהב. אני אעבור לטבעות. האמת שחוץ ממה שעליי אין לי עוד הרבה טבעות מזהב. יש לי את הטבעת הזו שקיבלתי כשהייתי מאוד קטנה, בצורת לב, אז אני צריכה אולי להגדיל אותה, זה גם זהב אמיתי. יש לי איזושהי טבעת בווישליסט שלי, ועוד מעט, עוד מעט, בדצמבר יהיה לי יולדת 25, אז אני ככה, נראה מה אני אבקש מההורים. יש איזושהי טבעת שאני מאוד רוצה, אז יכול להיות שהיא תהיה שהיא תהיה שלי. הטבעת הבאה זה טבעת שקיבלתי מסבתא שלי. אני לא אשקר שאני פחות אוהבת את האבן הירוקה, אבל אני מאמינה שאני אשים אותה ביום מן הימים, ויש לה ערך מעבר ליופי או דברים כאלה, שזה היה כאילו של סבתא והיא הביאה לי. אז וטבעת זהב חלקה שאחותי קנתה לי ממש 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 מזמן. אני אעבור לשרשראות. אז לפני שטל קנה לי את השרשרת הזו, היה עליי תמיד תליון יהלום קטן יפה. אני חושבת שתליון יהלום זה אחד מהתליונים היפים שיכולים להיות. זה נראה ככה. שוב, ביהלומים תחקרו טיפה. יש ניקיון, יש צבע, אתם לא חייבות לקנות את הכי טוב, אבל גם לקנות את הכי גרוע, כי אז היהלום לא יהיה מנצנץ, יכולות להיות בו נקודות שחורות שזה ממש לא יפה. אז בגדול, משהו באמצע כזה זה לגמרי מספיק לאנשים פשוטים ורגילים כמונו. הניקיונות הכי גבוהים הם מאוד מאוד יקרים, אז לשיקולכן. עוד שרשרת זהב לבן, זו החמסה הזו שיש לי, שקיבלתי ליום הולדת מאחותי ומגיסי, אני לא זוכרת לאיזה יום הולדת, אבל לאחד מהם. וזהו נראה לי. יש לי עוד שרשרת זהב כזו לבנה, שזהב לבן כאילו, שהיא פשוט יותר עבה, היא ממש עבה, אבל לאחרונה, סליחה, לאחרונה אני אוהבת זהב צהוב, אז, או שילובים, אז אני פחות שמה אותה. זה לדעתי ככה בזהב. אני אעבור, לפני שאני עוברת לתכשיטי כסף והציפוי זהב, אני אראה לכם את השעונים שלי. השעון הראשון שאני מאוד אוהבת לקחתי מאימא, וזה שעון וינטג' זהב. היא קיבלה אותו לדעתי, אני לא זוכרת אם היא קיבלה אותו במתנה כשאחותי נולדה או כשהיא התחתנה, לא זוכרת, נראה לי כשאחותי נולדה. אז שעון ממש ממש יפה, דק, עדין על היד, וזה מושלם בעיניי. השעון הבא, אני אמדוד לכן על היד ואני אתנצל על השערות בידיים. השעון הבא זה שעון של ארמני, שזה בשילוב של, אני צריכה להקטין אותו קודם כל, בשילוב של זהב עם כסף. אני ממש ממש אוהבת שילובים, אין לי בעיה לשלב תכשיטי כסף וזהב, אני מאוד אוהבת את זה. השעון הבא זה שעון של מייקל קורס שטל קנה לי במתנה
כשחשבתי שאיבדתי את השעון השני של מייקל קורס ובסוף מצאתי אותו, אבל לא נורא, הרווחתי שעון, אז מה אכפת לנו? כן, אז זה השעון, אני ממש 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 אוהבת אותו. כן, השעון האחרון זה השעון הזה של מייקל קורס, שהוא גם ממש יפה, אבל אני יודעת שהוא נהיה חרוש איזושהי תקופה, כאילו כולם קנו אותו, גם אני. כן, זהו. נעבור לתכשיטי כסף. רגע, אני חושבת, לא פספסתי פה שום דבר מזהב. לא. התכשיטי כסף שלי אני שמה בקופסה כזו ממש יפה שקניתי באיטליה. קופסת שיש. אז פה יש לי את התכשיטי כסף שלי, כבר אני אראה לכם. התכשיט הראשון זה מין צמיד טניס כפול מסוורובסקי. טל קנה לי אותו כשהיינו ביחד חצי שנה והוא ממש ממש יפה. מדברים על טל והוא מתקשר. מאמי, מה קורה? מה המצב? טוב, מה איתך? בסדר, איפה את בבית? כן. טוב, הצמיד הבא זה צמיד של סיסקו, אם אני לא טועה. כן, צמיד טניס שאני ממש ממש אוהבת. הוא דק ועדין ומתכוונן פה לפי הגודל של היד. אז אני חושבת שזה ממש יפה ונראה לי אני אפילו אשים אותו כבר עכשיו. עוד צמיד של סיסקו זה הצמיד עין פסיפס, שגם אני מאוד אוהבת אותו, אני יותר שמה אותו בקיץ, כידיים יותר חשופות, אז יכול להיות שבאמת אני אשים אותו על עצמי עכשיו. וצמיד אחרון שגנבתי לאחותי זה צמיד טניס פוקוס מרובע כזה, שזה ברור שזה לא יהלומים, כי יהלומים כאלה יעלו לנו משכורת של שנה, אבל יום יבוא, יום יבוא וגם זה יהיה שלנו. פה יש לי צמיד פנדורה קשיח, אופה. היה לי עוד צמיד פנדורה איפשהו, נראה לי הבאת אותו לאחות של טל. אני אישית כבר הרבה פחות מתלהבת מפנדורה, כאילו אני אוהבת אותם ככה, שהוא קשיח על היד או כמו שיש לי פה, אבל בלי כל הצ'רמים וזה, פחות עושה לי את זה. זהו בצמידים לדעתי. בעגילים יש לי פה גם עגילים צמודים מכסף, גם של פנדורה ממש ישן, האמת שהם יפים, אבל מאז שיש לי את אלה, את כל הזהב, אז פחות בא לי. יש לי שני עגילים, כן, זה בטוח לא יהלומים בגודל הזה, אבל שמתי אותם לחתונה של אחותי. פשוט יהלומים כאלה יפים, באמת, זה נראה ממש ממש יפה על האוזן, אבל ברור שרואים שזה לא אמיתי, כי זה ענק. ומצאתי פה שרשרת כסף. עם העין, תקשיבו, זו שרשרת שאני הייתי חורשת עליה. מה זה חורשת? האמת שזה כסף ממש איכותי, אני קניתי אותה באיזושהי חנות כזו לא מוכרת או משהו, לא רשת, באיזשהו דוכן, וזה מה זה מוצלח, כי היא פשוט לא קורה לה כלום. כאילו הייתי שנים, באמת, לפני הצבא עוד, כשהייתי בבית ספר, בתיכון, מתקלחת איתה, ים, בריכה, כלום לא קורה לה, והיא מהממת, פשוט כמו שאמרתי. אחר כך קניתי את היהלום, ואז טל הביא לי את זה, וזה לא יורד ממני. ונעבור לסטנד הזה, ככה, יש לי פה את הסטנד הזה, שזה תכשיטים שאני גם מאוד מאוד אוהבת, זה תכשיטים שהם יותר טרנדים, אני קונה את זה באינטרנט בדרך כלל, כי אני לא רואה סיבה האמת להשקיע המון כסף בזה, אז הכל עולה נראה לי עד 20 שקלים בערך, כל מה שיש פה אולי עד 20 שקלים, ואני אתחיל. קודם כל יש לנו את השרשרת החדשה הזו עם פנינה, ש... ממש התחלתי לאהוב לאחרונה, פנינה עם האות אל, הראיתי לכם אותה בוולוג האחרון, היא חדשה, היא ממש הגיעה לי שבוע שעבר, אז זו השרשרת הזו. עוד שרשרת, זאת שרשרת, רגע, שרשרת ארוכה עם מטבע כזה מלמטה, שאני ממש לא זוכרת מאיפה היא, אבל זה לדעתי גולדפילד, לא ציפוי זהב, אבל האמת שזה גם באיכות די טובה, כי כבר הרבה שנים אצלי. אז אם אתן כבר קונות גולדפילד, תנסו לקנות בחנויות שאתן מכירות שיחסית האיכות טובה. כאילו גולדפילד זה הרי מתכת שהיא בצבע זהב,
אבל אני אישית כל הגולדפילד שקניתי פעם הוא נורא ישחיר, אז זה תלוי באיכות שאתן קונות. השרשרת הבאה היא עם האות אל, תכלס זה סוג של חיקוי של סלין כזה, האמת שהבנתי את זה רק עם הזמן שזה היה של סלין, אבל אני ממש אוהבת את השרשרת הזו, גם לתמונות זה נראה מאוד יפה ושיקי כזה, אז למה לא. שרשרת כפולה, תקשיבו, השרשראות הזהב האלה זה מאיזושהי חנות ספציפית מאלי אקספרס שאני ממש ממש אוהבת, אני אשאיר לכם קישור. אז יש לנו פה שרשרת כפולה, זו שרשרת שאני ממש אוהבת, שהיא יותר מסיבית עם המטבע באמצע, וגם אתן רואות אותי האמת שמה אותה הרבה גם בתמונות באינסטגרם, גם פה ביוטיוב, וזה גם מאותה החנות שראיתי לכם מקודם, אז אני אשאיר קישור כמו שאמרתי. עוד שרשרת שבאמת פחות יוצא לי לשים אותה, זו שרשרת עם, אני לא יודעת מה זה, כאילו כמו סימן של מצפן, משהו כזה. אז זה אולי גם ילך לי יותר לתמונות, זה יכול להיות יפה בשילוב עם עוד שרשרת, אולי עם השרשרת הכפולה זה יכול להיות ממש ממש יפה. אז זה, ודבר אחרון, זה לא שרשרת, זה תמיד שקניתי, שהוא עם כמה שרשראות כמו שאפשר לראות, והמטבע הזה למטה שגם יש עליו מין תביעות כאלה, וזה ממש ממש יפה. נעבור לעגילים, אז יש לנו פה את העגילים האלו, היסטרים לדעתי, זה מאותה, הרי אני אשים אחד כי זה לא נוח, זה מאותה החנות שאמרתי לכם מקודם, מאלי אקספרס, ושימו לב, זה ממש ממש יפה, בעיקר אולי לערב, ליציאה, זה יכול להיות, תראו, מהמם, אני אוהבת עגילים שהם ארוכים. אחרי זה נמשיך עם העגילים, שזוכרות שאמרתי לכם שהתחלתי לאהוב פנינה, אז עגילים, עגילי חישוק כאלה עם פנינה כאילו בצורה טבעית, שזה נורא נורא יפה בעיניי. עכשיו שאני מדברת על פנינים אני נזכרת שיש לי איפשהו שרשראות של מקמל, אני אנסה למצוא את זה ואני אביא ואני אראה לכם גם, כי האמת שזה בעבודת יד, זה כסף בעבודת יד. שרשרת אחת טל קנה לי במתנה ואחת קניתי לעצמי, והאמת שזה ממש מיוחד, פשוט זה כבר פחות הסגנון שלי, אבל זה מיוחד ממש. הפנינה נראה לי שאני כן אשים בקיץ. העגילים הבאים זה גם עגילים שאני אוהבת עם מין מטבע כזה, ויש לנו פה חישוקים כסופים גדולים שאני יותר שמה, נגיד אם יש אירוע או דברים כאלה אז אני יכולה לשים אותם, וחישוקים קטנים רגילים שהאמת אני לא שמה בכלל, אבל אני אומרת אולי יום יבוא ואני ארצה לשים אותם אז אני לא זורקת. אני הולכת להביא רגע את השרשרות של מקמל, הבאתי, כן, זה בשקית של סיסקו, תראו איזה יפה. אגב, אם אתן לא רוצות ששרשראות ייקשרו ביניהם ויתבלגנו, אתן יכולות לשים את זה במין שקית בד כזו, ואז ברגע שאתן מוציאות את הקצה של השרשרת החוצה, יש פה שתי שרשראות כמו שאפשר לראות, זה לא מתבלגן וזה נשאר במצב טוב. אז השרשרת הראשונה של מקמל זה הצדף הזו, שזה בעבודת יד והיא ממש ממש יפה. והשרשרת השנייה זו שרשרת פנינה שהיא כאילו קצרה יותר, היא עם פנינה כאילו טבעית, אתם רואות, זה צורה טבעית, זה לא מעובד כזה שזה עיגול ישר, אז זה ממש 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 יפה. וזהו, זה כל התכשיטים שלי, עשיתי פה בלגן מטורף, אני חייבת עכשיו לסדר הכל, אז על זה אני חושבת שממש מגיע לי לייק לסרטון. תספרו לי למטה איזה תכשיטים אתן אוהבות, כסף או זהב, אני מתכוונת בצבע, לא בסוג חומר, איזה צבע אתן יותר אוהבות, כסוף או זהוב, ותספרו לי גם איזה תכשיט שלי הכי אהבתן, אני ממש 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 אשמח לשמוע. כמובן, אל תשכחו להשאיר לייק לסרטון, להשאיר תגובה, להירשם לערוץ, מי שבמקרה ככה עדיין לא רשומה, תפרגנו לי ותירשמו לערוץ. וזהו, אני אוהבת אתכן ואנחנו ניפגש בסרטון הבא, שולחת לכן מלא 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 נשיקות, ביי ביי!